Yo, fin. בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים, אנחנו יום שני בשבוע, עוד 10 ימים פחות או יותר פסח, ויש לנו את הזכות להיות עם הרב בן ישי. בוקר טוב לכולם. זכות גדול, זכות גדול. תודה רבה, בוקר טוב. אנחנו היום לפי התוכנית שלנו בשיעור בהלכה, ואנחנו נעסוק בכשרות המאכלים ובהכשרת הכלים. נתחיל מהנושא הראשון, כשרות. האם אנחנו צריכים כשרות לחומרי ניקוי? האם אנחנו צריכים כשרות לבשמים? האם אנחנו צריכים כשרות כל מיני מצרכים שלא מותם, אבל משתמשים בהם בבית? העיקרון אומר ככה, כל דבר שהוא לא ראוי לאכילה, מותר להשתמש גם אם אין בזה כשרות. לדוגמה, מותר להשתמש בחומרי ניקוי. חומרי ניקוי לא צריכים כשרות לפסח, כי לא אוכלים אותם ואי אפשר לאכול אותם. והם נקראים נפסלים מאכילת כלב. אמנם ישנם דברים שצריכים להקפיד על כשרותם. לדוגמה, אישה שמשתמשת באודם, לשפתיים, מכיוון שהאודם יכול להיכנס בתוך הפה יחד עם האכילה, האודם צריך להיות כשר לא רק לפסח, אלא צריך להיות כשר כל השנה. בגלל שלאודם יש ערבוב עם אוכל. עוד דוגמה נוספת, משחת שיניים. משחת שיניים זה דבר שאנחנו מכניסים ממש לתוך הפה. כשאנחנו מצחצחים את השיניים, אנחנו מכניסים את משחת שיניים לתוך הפה. צריך להיות כשר לפסח, בעצם צריך להיות כשר כל השנה. למה? כי מדובר בדבר שנכנס ישר לתוך הפה. דבר נוסף, אם אנחנו משתמשים במשחה לידיים, והמשחה היא לא לצורך ריפוי, היא לא לצורך רפואה, אלא מדובר במשחה שאני רוצה שהידיים יהיו חלקות ולא יבשות, פה גם ראוי להקפיד על כשרות, מכיוון שאחר כך אני משתמש בידיים ונוגע באוכל, עדיף שהמשחה תהיה קשרה לפסח. אבל כל יתר החומרים, מנקים שמנקים בהם את הרצפה, שאנחנו מצחצחים בהם את הבית, בזה אין צורך בכשרות לפסח. מי שמוצא להקפיד על כשרות לפסח, תבוא עליו ברכה. אם הוא מחפש ומוצא מוצרים כאלה קשרים לפסח, למה לא? אם ממילא אפשר למצוא אותם כשר לפסח, אבל אם לא, אין צורך. סבון לכלים. סבון לכלים היה יותר טוב כשר לפסח, מכיוון שזה בא במגע עם הכלים, ולפעמים אפילו נשאר קצת סבון על הכלים, כיוון שפה זה עניין של אכילה, עדיף שיהיה כשר לפסח. זה היה הדבר הראשון שעליו רצינו לדבר. נושא שני, קטניות. כידוע, אשכנזים מקפידים לא לאכול קטניות בפסח. לפני כ-600 שנה, הרבנים באשכנז גזרו לא לאכול קטניות בפסח על קהילות אשכנז. אסור לאשכנזים לאכול קטניות בפסח.
פסח. אין להם אפשרות להשתחרר מן האיסור הזה, מכיוון שזה דבר שכל קהילות אשכנז קיבלו על עצמן והקפידו עליהן במשך כל הדורות. יש לפעמים מחלוקת אם הדבר נחשב לקטנית או לא נחשב לקטנית. אבל זה כל אחד ינהג לפי מנהגו או לפי רבו. ישאל את רבו האם בעיניו זה נחשב לקטנית או לא נחשב לקטנית. יש בזה הרבה בירורים אצל חכמי אשכנז. אנחנו לא ניכנס לסוגיות האלה, רק נאמר באופן כללי שאשכנזי שאוכל בפסח, אסור לו לאכול אורז, אסור לו לאכול קטניות כגון, אסור לו לאכול אפונה, חומוס, עדשים, אסור לו לאכול תירס, כל הדברים האלה אסורים לבני אשכנז. אם אשכנזי אוכל ממאכל שספרדי הכין, הספרדי צריך להקפיד לא לתת קטניות לחברו האשכנזי, כיוון שהוא מקפיד עליו. כמו שאשכנזי שמזמין ספרדי צריך לתת לו לאכול בשר חלק בית יוסף. הוא חייב לתת לו אוכל בשר שהוא חלק. אלא אם כן הוא שייך לקהילה מבני ספרד שלא הקפידו על בשר חלק. בארץ הרבה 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 ספרדים נוהגים להקפיד על בשר חלק. כשאחד מבני אשכנז מזמין אורח ספרדי, הוא צריך לתת לו בשר שמתאים לו. אותו דבר, כשספרדי מזמין אשכנזי לאכול אצלו, או שהוא מכין אוכל עבורו, אז הוא חייב להקפיד לא לשים בזה קטניות. הוא יכול לשים לעצמו, אבל במאכל שהוא מכין לאשכנזי, הוא חייב להקפיד לא לשים קטניות. האם אוכל שנתבשל בכלים של ספרדי שאוכל קטניות, אשכנזי יכול לאכול אותו? כן. אם הכלי שהספרדי הכין בו אוכל הוא היה נקי, אז האשכנזי יכול לאכול מן המאכל הזה, למרות שהוא התבשל בכלי שבו בישלו אוכל, שבו בישלו אוכל עם קטניות. אין בעיה בדבר הזה. זה בסדר? יש שדורשים ומחמירים להשתמש בכלים שלא השתמשו בו 24 שעות, כדי שיהיה טעם לפגם, חומרה תבוא עליהם ברכת טוב. נמשיך ונתקדם. אם אדם לא משתמש בקטניות בפסח, האם הוא חייב למכור? לא. אדם לא חייב למכור את הקטניות, כי קטניות הן לא חמץ, יש בזה גזרה, של מי שקיבל את האיסור קטניות, אבל הוא לא חייב למכור את הקטניות, בוודאי שהוא לא צריך להתפטר מהם, בוודאי לא צריך לזרוק אותם. קטניות זה לא חמץ, אורז זה לא חמץ, חומוס, עדשים, שועית, אפונה, תירס, זה לא חמץ. זה אומנם קטניות, ולכן מי שמקפיד על איסור קטניות לא אוכל אותם בפסח, אבל אין שום בעיה לשמור על הקטניות ולהשתמש אחרי פסח בקטניות. יש ספרדים שגם נהגו להימנע מאכילת קטניות. אז יש כל מיני סוגים. יש כאלה שלא אכלו אורז בפסח. אלה שלא אכלו אורז, החשש שלהם היה שאולי בתוך האורז יש מיני דגן, יש גרעינים של חיטה. אז היום האורז הוא מאוד מאוד נקי,
אם נהגו לא לאכול, לאכול אורז, ימשיכו במנהג הזה, כי זה המנהג שלהם אצל יהודי צפון אפריקה, בעיקר אלה שהיו בצד המרוקאי של צפון אפריקה, לא אכלו אורז. בתוניס, לדוגמה, כן אכלו אורז, דווקא אכלו אורז. ודווקא לפי האגדה וההלכות שמופיעות בה מהאגדה של הרב מזוז, כתוב שאכלו אורז והחמירו בקטניות יבשים. כלומר, מה שטרי אכלו, קטניות יבשים לא אכלו. בג'רבה נהגו להתיר הכל. לא אסרו, לא את זה ולא את זה. אז כל אחד ינהג לפי מנהגו, לפי מנהג קהילתו. אם לאדם אין מנהג, הוא לא יודע, לאבותיו, הוא לא יודע מה היה מנהג אבותיו, הוא יכול לשאול ולהתעניין מה היה מנהג המקובל במקום שממנו באו אבותיו. גם אם הוא לא יודע לעשות את זה, הוא לא יכול לעשות את זה, באופן כללי, עליו לדעת, אשכנזים לא אוכלים קטניות, ספרדים מותרים בקטניות, אלא אם כן ידוע לו שהדבר הזה הוא אסור. מכל מקום, אנחנו צריכים מאוד להקפיד, שכמובן הכל יהיה נקי וקשר לפסח, אם מדובר במזון. אני רוצה, למשל, לתת כמה דוגמאות של דבר שאנחנו מאוד צריכים להיזהר מהם בפסח. דבר ראשון, תבלינים. התבלינים, אנחנו משתמשים בתבלינים כדי לבשל, נכון? מה אנחנו, למשל, משתמשים בפלפל, משתמשים בכל מיני עשבי טיבול, כל זה חייב להיות כשר לפסח. כי יכול להיות שגידלו תבלינים במקום שגם שמה גדל באופן בר כל מיני סוגי תבועה. אז מיני דגן. יכול להיות שזה יתערבב, זה חייב היה להיות בדוק וקשר לפסח. לכן אנחנו בוודאי לא משתמשים בתבלינים שאינם קשרים לפסח. כל דבר שאנחנו שמים באוכל חייב להיות כשר לפסח. היום זה לא קשה למצוא את זה, ברוך השם, יש אוכל בשפע, וגם בימים האלה שאסור לאדם לצאת מהבית, אבל מותר לו ללכת לעשות קניות, אז הוא יעשה רשימה של כל מה שהוא צריך לקראת פסח, הבא עלינו לטובה, ויקפיד שכל מה שהוא קונה יהיה כתוב עליו כשר לפסח. פעם מישהו סיפר לי שהוא נכנס לסופרמרקט, והוא קנה עוגיות, הוא לא בדק כל כך, והתברר לו שהיה מדובר בוואפלים, גופרת, שלא היה כתוב עליהם כשר לפסח, ובעצם זה היה חמץ גמור, והיה לו חמץ בבית בפסח, בלי שהוא התכוון לכלול את זה במחירה, אז זה בעיה מאוד גדולה. אז לכן, אנחנו עכשיו בודקים טוב טוב, כל מה שאנחנו קונים, הכל, כולל שימורים, כולל תבלינים, כל סוגי המאכלים, יש להקפיד לאכול אותם רק, אם יש עליהם כשר, כתוב כשר לפסח. גם בשר וגם דגים וגם עופות צריך שיהיה כשר לפסח. למה? בגלל הרבה סיבות. השאלה אם במפעל שבו הכינו, הקפידו על כשרות לפסח. לא היו שם פועלים שאכלו בזמן שהכינו את המאכלים האלה. צריך לראות, צריך לבדוק. יכול להיות שיש גם מרכיבים במזון שאנחנו לא מכירים ולא יודעים,
והם לא קשירים לפסח. אנחנו לא בקיאים, אנחנו לא מומחים למה ששמים במזון. גם אם אני קורא את הרשימה, זה לא אומר שאני באמת יודע. לכן, אני לא קונה, אלא אם כן אני רואה כתוב, כשר לפסח. עוד דבר אחד חשוב מאוד, אנחנו צריכים לליל הסדר יין, אנחנו צריכים לפסח יין, כדי לעשות קידוש, יש לנו את יום טוב ראשון, יום טוב אחרון, יש לנו את השבת של פסח, נכון? אנחנו משתמשים גם ביין וגם מיץ ענבים. היום מוכרים הרבה סוגי יין. אנחנו צריכים להיות בטוחים שהיין שאנחנו קונים, היין ומיץ ענבים, הם כשרים לפסח. אני כבר אומר לכם, לא על כל הבקבוקים כתוב כשר לפסח. לא על כל הבקבוקים. צריך לשים לב לזה. אם מישהו עכשיו, לא, את היין שלא כתוב עליו כשר לפסח, אפשר להשאיר בבית? אבל אי אפשר להשתמש ביין שלא כתוב עליו כשר לפסח, אי אפשר להשתמש ביין הזה, אי אפשר להשתמש ביין הזה, או מיץ ענבים הזה, אם לא כתוב עליו כשר לפסח. יש יקבים, כלומר מקומות להכנת יין, ששמה לא נותנים לאף אחד להיכנס עם חמץ. למשל, ביקב של זיכרון יעקב, לא אסור לאדם להיכנס לשם עם חמץ לתוך היקב. זה נכון. אבל לא ככה בכל מקום. יש היום מקומות קטנים שמכינים יין. האם הם הקפידו על כשרות הכלים לפסח? האם מי שעבד שמה לא השתמש באוכל שהוא לא כשר לפסח? אנחנו לא יודעים. לכן, אם לא כתוב כשר לפסח על בקבוק יין או בקבוק מיץ ענבים, אנחנו לא משתמשים בזה לפסח. אגב, אנחנו מפה נעבור לעניין נוסף, והוא כשרות הכלים. ומכיוון שדיברתי על היין, הכוס של הקידוש שאנחנו משתמשים כל השנה, אם אנחנו רוצים להשתמש בו לפסח, אנחנו צריכים להכשיר אותו. למה אנחנו צריכים להכשיר אותו? למה צריכים להכשיר את הכוס לפסח? בגלל שבכל השנה אנחנו שמנו יין, ואחר כך חילקנו מוציא. ויכול להיות שפירורים של המוציא, חתיכות קטנות של לחם, נפלו לתוך הכוס של הקידוש. ובגלל אלכוהול שיש ביין, הכוס של הקידוש בלה חמץ. אז צריך להכשיר את הכוס של הקידוש לפסח. אם יש לנו כוס של קידוש לפסח, אין בעיה, מצוין. אבל אם אנחנו רוצים להשתמש של כל השנה, אנחנו צריכים, חייבים, להכשיר את זה לפסח, שנוכל להשתמש בו לפסח. חשוב מאוד לשים לב לנקודה הזאת. באופן כללי, אנחנו נדבר עכשיו על הכשרת המטבח. יש הרבה דברים במטבח שאנחנו חייבים להכשיר לקראת פסח. אנחנו חייבים, למשל, נתחיל מן הדברים הפשוטים, להכשיר את המקרר ולהכשיר את הארונות. זה פשוט, מים וסבון. בודקים שאין פירורים של חמץ, לא במקרר. אם אנחנו רוצים להשתמש במקפיא בפסח,
אם אנחנו לא משתמשים במקפיא בפסח, נכתוב על זה חמץ, ונשאיר שמה בתוך המקפיא חמץ, שאנחנו נמכור. אבל אם אנחנו רוצים להשתמש במקפיא בפסח, אז אנחנו חייבים להפשיר את המקפיא, שלא יהיה קרח, כי בתוך הקרח לפעמים יש חמץ, אנחנו חייבים להפשיר את הפריזר של המקפיא, אנחנו חייבים להוציא את הכל מן המקרר, לנקות אותו, מים סבון, להוציא חמץ מן הגומיות, ואותו דבר עושים בארונות. כי מה זה מקרר? מקרר זה ארון, נכון? מה זה מקרר? בעצם מקרר זה ארון. עכשיו, אם אנחנו משאירים בארון חמץ, אז אנחנו סוגרים את הארון. אם יש מפתח, מפתח. אם אין מפתח, נייר דבק. וכותבים על הארון, מה כותבים? חמץ. שאף אחד לא יפתח את הארון הזה, כי הרי הוא נמכר לגוי במחירת החמץ. הוא נמכר לגוי, נכון? יפה. עכשיו, נמשיך ונדבר על הכשרת השיש. השיש והחרסינה שמעל השיש. עכשיו, השיש, חייבים להכשיר אותו. למה? כי כל השנה אנחנו שמים דברים חמים על השיש. אז אנחנו מורידים את הכל מהשיש, ומנקים עם מים מים וסבון. מים וסבון, ואם צריך, דבר שמוריד שומנים. וגם החרסינה, הקרמיקה שמעל השיש, צריך לנקות. אחר כך, אנחנו לוקחים קומקום חשמלי, מחתיכים מים, ובזמן שהמים רותחים, אנחנו שופכים על השיש ועל הקרמיקה מעל השיש. אבל אם יש פינה בשיש שאישה כל השנה לשה בצק, שמה היא עושה בצק לחלות ולעוגות. זה לא מספיק להכשיר עם מים רותחים, צריכים גם לחסות. זה מקום שספג הרבה חמץ, חמץ גם בזמן של השים, החמץ הוא חריף, ולכן כדי להשתמש במקום הזה, מכסים. במה מכסים? אפשר לחסות באלומיניום, אפשר לחסות בניילון, אפשר לחסות במפה. מכסים את המקום הזה כדי להשתמש בו בחם. קיור. קיורים, אנחנו בעצם מנקים, מורידים כל דבר שיש בקיור, ומה שאנחנו עושים, שופכים מים רותחים על הקיור ועל הברזים. יש מקפידים לא לשים כלים בתוך הקיור, כלים של פסח, אלא מה שמים? שמים בתוך הקיור רשת, או כערה מפלסטיק, במשך כל הפסח. מצוין. טוב מאוד. לא לסגור את הקיור כדי לעשות בו שטיפת כלים בחם. לא טוב. עדיף לשטוף את הכלים בלי לסתום את הקיור. כי לפעמים יש פינות בקיור ששם נשאר חמץ. אנחנו עכשיו נעבור להכשרת המיקרוגל. הכשרת המיקרוגל. איך מכשירים מיקרוגל? מיקרוגל, דבר ראשון, צריך לנקות אותו. כמובן, חייב להיות מאוד נקי, מכל שומן, נקי, טוב טוב. 24 שעות לא משתמשים במיקרוגל. סוגרים את המיקרוגל, 24 שעות לא משתמשים. אחרי שלא משתמשים במיקרוגל, 24 שעות,
לוקחים קערה קטנה עם מים וסבון, מפעילים את המיקרוגל, עד שהמים והסבון מתאדים. אין, לא נשאר מים בקערה הזאת עם מים וסבון. ועדיף לא לשים אוכל על הצלחת של המיקרוגל, לא לשים באופן ישיר אוכל על הצלחת. אלא מה? תמיד לשים כלי בתוך המיקרוגל, ורק בתוך הכלי הקשר לפסח, לשים את האוכל. לא לשים את האוכל על הצלחת עצמה שמשתמשת, שאנחנו משתמשים בה בימי החול, לא בפסח. יש שקונים צלחת לפסח, זה למשל לנו בבית, יש לנו צלחת של המיקרוגל לפסח, לדוגמה. שאלה הבאה. האם אפשר להכשיר תנור אפייה לפסח? תנור אפייה... להכשיר תנור אפייה לפסח מאוד קשה. למה? כי קשה מאוד לנקות את התנור. קשה מאוד לנקות את התנור, וגם אי אפשר להשתמש במגשים, בתבניות של התנור. אי אפשר. אם אנחנו עשינו על התבניות, אם אנחנו עשינו שם חלות, אנחנו לא יכולים להשתמש בתבניות האלה, צריך להכשיר אותם באש. האש היא תקלקל, היא תקלקל, האש היא תקלקל. עכשיו, קיבלתי שאלה על הצלחת של המיקרוגל. אם אני שמתי את הצלחת הזאת שלושה ימים במים, כמו שעושים עם הכוסות, האם זה מכשיר? לא, זה לא כמו דין הכוסות, בגלל שהצלחת הזאת זה שימוש בחם. מה שאנחנו מכשירים את הכוסות שלושה ימים ברצף, לפי מנהג אשכנז וחלק ממנהג הספרדים, זה כשהכוסות בלו, הזכוכית בלה, חמץ בקר, כגון אלכוהול לדוגמה. אבל בחם חייבים, אסור להשתמש בכלים מזכוכית שבלו חמץ בבישול בחם. לפי מנהג אשכנז, זכוכית בולעת ואינה פולטת. ולכן לא ניתן להחשיך כלים מזכוכית לפי מנהג אשכנז וחלק ממנהג הספרדים. לכן צריך לחסות את הצלחת או להשתמש בכלי ששמים על הצלחת של המיקרו. עכשיו, תנור אפייה. אמרתי, קשה מאוד להכשיר, בעיה אי אפשר להשתמש, אבל יש מי שבכל זאת רוצה להשתמש בתנור אפייה, ויש לו אולי תוכנית פירוליטית. פירוליטית זה אומר שמחממים את התנור בחום מאוד גבוה, וזה שורף כל מה שיש בתנור. אז זה דבר טוב, מנקים אותו, מפעילים את התוכנית הזאת, פירוליטית, חום מאוד גבוה, יש אומרים שזה מגיע ל-300 מעלות, ולאחר מכן, אז אחרי שמנקים, לא משתמשים 24 שעות, כמו המיקרו. אחר כך, מכשירים בחום מאוד גבוה. אין לנו תוכנית פירוליטית. במשך שעה. במשך שעה, מחממים את התנור בחום הכי גבוה במשך שעה. ולא משתמשים במגשים, לא משתמשים במגשים, בתבניות, מה עושים? לוקחים את הרשת. הרשת שבתנור, שמנקים אותה ומכשירים אותה במים רותחים, ועל זה שמים תבניות חד פעמיות.
מי שרוצה בפסח לבשל בתוך תנור כזה, הוא לא משתמש בתבניות של כל השנה, אלא הוא לוקח תבניות חד פעמיות מאלומיניום, והוא שם את זה בתוך התנור על הרשת, וככה, אם הוא רוצה, הוא יכול להשתמש בתנור אפייה. נתקדם. אנחנו מדברים עכשיו על מדיח כלים. האם אפשר להכשיר מדיח כלים לפסח? יש כאלה שלא משתמשים במדיח כלים לפסח, ויש כאלה שמשתמשים במדיח כלים לפסח, ואם הם משתמשים צריכים לעשות את הדברים הבאים. אחד, לנקות אותו כשמוציאים את כל המגירות. שתיים, להוציא את הפילטר. בכל מדיח כלים יש פילטר. צריכים להוציא את הפילטר ולנקות את הפילטר. שהפילטר יהיה נקי מכל אוכל שהגיע לפילטר. שלוש, יש לא להשתמש במדיח כלים 24 שעות. ארבע, מפעילים את מדיח הכלים בתוכנית הכי ארוכה והכי חמה, תוכנית מלאה ריקה, בלי כלים עם סבון. זאת אומרת, שמים סבון במדיח כלים, שמים סבון במדיח כלים, ובעצם מה שאנחנו עושים, מפעילים את התוכנית עם סבון, בלי כלים. אחרי שעשיתי את כל זה, וניקיתי טוב מה שצריך לנקות, אפשר להשתמש במדיח כלים לפסח. בעיה נוספת, האם מותר לי להשתמש במיקסר לפסח? אם המיקסר, אני משתמש בו רק לעשות מרק, ביצים, לחתוך ירקות, לעשות פירות, צ'ק, אין בעיה, כל זה לא חמץ, זה קשר לפסח, אין בעיה. אבל אם אתה מכין עוגות עם המיקסר, ואתה עושה בצק, אתה לא יכול להשתמש בסכינים, מה שמסתובב מהר מאוד, כי אם הבצק, זה הופך להיות חמץ, חמץ, גם בקר זה חמץ. אז צריך להחליף את זה, ויש עוד בעיה, שכשאתה משתמש במיקסר עם קמח, נכנס קמח למעלה בגוף של המנוע. כשאתה תשתמש בפסח, אתה נגיד תכין מרק, תחתוך ירקות בפסח, הקמח שבמנוע ייפול חזרה לתוך המרק ויעשה אותו חמץ. אם אני, שאלה, אני חותך את חומוס במיקסר, ובעלי הוא בעצם אשכנזי. האם אני יכולה להשתמש במיקסר הזה, כשאני תוכנת את החומוס, שהוא קטניות, האם אני יכול אני יכולה להשתמש במיקסר הזה לפסח? תשובה, כן. כן, אפשר להשתמש במיקסר הזה לפסח, כמובן לנקות. מי שרוצה להחמיר, יעשה את זה על ידי שהוא שופך על הסכינים האלה מים רותחים. אין שום בעיה, קטניות לפני פסח, זה כשר, זה לא עושה את הכלים לא כשרים. במיוחד אם לא השתמשנו בהם 24 שעות, אין בעיה, מותר להשתמש במיקסר הזה בפסח, אין בעיה. אבל מיקסר שמשמש להכין עוגות בצק, היום יש מכונה שמכינה בצק ללחם. זה אי אפשר להכשיר, בגלל הבעיות שהזכרתי קודם, אז לוקחים
קונים מיקסר קטן, כדי לעשות דברים שרוצים לעשות מהם בפסח, אבל אם זה חותך כל השנה, רק בשר, רק פירות, רק ירקות, כל הדברים האלה, גם קטניות, אין לנו בעיה עם זה, מותר יהיה לנו להשתמש בזה בפסח. מכונת קפה. מכונת קפה, אין בעיה, נכון? אתה חושב שאין בעיה, כי זה קפה. אבל מי שמשתמש בקפסולות קפה, אם הוא ישאל, הוא ישמע מהחברה, נגיד יש חברה אחת, נקראת נספרסו. אם אתה שואל אותם, האם כל הקפסולות שלהם קשירות לפסח, הם יגידו לך שלא. שלא כל הקפסולות קשרות לפסח. איך יכול להיות? זה קפה. קפה זה לא אסור בפסח, נכון? אבל זה לא קפה טהור. בחלק מתרכובת הקפה, שמים דגן. שמים כל מיני חומרים שהם לא קשרים לפסח. דבר ראשון, אם אתה קונה קפה, ברור שאתה צריך לקנות אותו קשר לפסח. דבר ראשון. ואל תחשוב שכל הקפסולות הן קשרות לפסח. בפירוש, לא. לא כל הקפסולות קפה קשרות לפסח. חלק מן הקפסולות לא קשרות לפסח. דבר שני, מכונת הקפה, השתמשת בזה. השתמשת בזה, ויכול להיות שהשתמשת בקפסולות שהן חמץ. אז מה עושים? האפשרות היחידה זה באמת להפעיל את המכונת קפה בלי כלום, רק עם מים רותחים, ולהוציא כאילו קפה, אבל זה לא קפה, זה יהיה מים רותחים. כשאתה תכשיר ככה את המכונה, ואתה תשתמש בקפסולות קפה קשרות לפסח, תוכל להשתמש במכונת קפה לפסח. ואם זה לא מכונת קפה, אלא פינג'אן, אתה מכשיר אותו כמו כל כלי, על ידי שאתה מרתיח בו מים, ואתה שופך מים. אגב, כשמכשירים כלי, צריך להקפיד להכשיר לא רק את הכלי, אלא גם את המכסה של הכלי. כי הרבה פעמים, כשאנחנו מכשירים את הכלי, אנחנו שוכחים להכשיר את המכסה, אבל המכסה יש בו גם חמץ. נעבור להכשרת המחם. אנחנו משתמשים במחם בשבת, נכון? המחם הזה, הרבה פעמים, מה אנחנו בעצם שמים על המחם למעלה? חלות, לחמם אותם, עוגות שיהיו חמות, נכון? איך אנחנו נוכל להכשיר את המחם לפסח? אנחנו צריכים מחם לפסח. איך נכשיר אותו? דבר ראשון, חייבים להוריד את האבנית. אבנית זה סיד שיש עם הזמן שמשתמשים במים חמים, יש בתוך המחם אבנית. חייבים להוריד את האבנית. יש חומר שמוריד את האבנית, ואפשר להוריד את האבנית גם עם חומץ. אחרי שאתה מוריד את האבנית, אתה מנקה, ואז אתה צריך להחתיח בו מים, לפתוח את הברז כדי שמים רותחים יצאו דרך הברז, לשפוך מים חמים על הברז, ולשפוך מים רותחים על המכסה. על המכסה של המחם. כי שמת שמה על המכסה, חמץ, המכסה בלה חמץ. אתה חייב להכשיר את המכסה, כי חיממת בו חמץ. צריך שיהיה נקי, ואז אתה מכשיר אותו במים רותחים. נשים לב לכל הנקודות האלה. אם יש לי קומקום חשמלי רגיל, שמה בדרך כלל אין חמץ, מנקים, מחתיכים מים, שופכים מים, ובזה יצאתי ידי חובה. איך מכשירים את הגז?
הגז, המקום שבו אני מבשל, אני שם על זה, אני שם על זה את הסירים. איך מכשירים אותו? שאלה חשובה מאוד. תשובה. מכשירים את הגז על ידי שקודם כל מנקים את המגש. מגש מימייל. מגש מימייל נופל כל הזמן על האוכל. אז חייבים להשתמש בחומר שמקלקל את הטעם. סבון חריף, מנקים טוב טוב. אחר כך, את החרצובות. מה זה החרצובות? החרצובות זה הדברים שעליהם אנחנו שמים את הסירים. חייבים להוריד שומנים, חייבים להכשיר אותם במים רותחים, או באש, עם דבר ששורף את הכל שמה, כן? וברנר, חייבים, ויש שמחמירים לעטוף את זה בנייר כסף, כדי להניח על זה את הסירים של פסח, ברכה גדולה למי שעושה את זה, לחומרה, אפשר להכשיר, וזה בסדר, אבל כיוון שלא תמיד לגמרי מצליחים להכשיר, להוריד את כל מה שדבוק שם, עוטפים את זה בנייר כסף, שמים נייר כסף על התבנית מלמטה, כך שאם ייפול אוכל, הוא לא ייפול על המגש, אלא ייפול על הנייר כסף. לשים לב, גם את הכפתורים צריך לנקות, אם אפשר לפרק אותם להכשיר, כי הרבה פעמים אנחנו נוגעים בכפתורים האלה עם הידיים מלאות חמץ. הכשרת הפלטה לשבת. פלטה של שבת. אנחנו משתמשים כל השנה. ומה יש על הפלטה של שבת? הרבה דברים חמץ. אי אפשר להשתמש בפלטה של שבת בלי להכשיר את הפלטה של שבת. איך אנחנו מכשירים את הפלטה של שבת? מנקים. מנקים טוב טוב את הפלטה שלא יישאר שמה שום דבר. עם מסיר שומנים. שופכים על הפלטה של שבת מים רותחים מקומקום חשמלי, הפלטה היא אטומה, זה בסדר, לא יקרה כלום. עכשיו, רצוי לחסות את הפלטה של שבת בנייר אלומיניום, נייר כסף. רצוי. זה הדבר הטוב והדבר הנכון. אם אני לא יכול לשפוך על זה מים רותחים, אני מחבר את הפלטה של שבת ונותן לה להיות חמה בשיא החום במשך שעה, כדי להשתמש בפלטה של שבת לימי חג הפסח. כי בחג הפסח אנחנו צריכים הרי את הפלטה של שבת. אם יש לנו שתי פלטות, אז אין שאלה. אבל אם יש לנו רק פלטה אחת, אנחנו חייבים להכשיר את הפלטה של שבת. אנחנו הזכרנו שהשנה, בגלל המצב, ואומרים שאולי במשך עכשיו הרבה זמן, אנשים יצטרכו להישאר בבתים, אסור יהיה לצאת, ואולי אנחנו נצטרך אוכל מיד אחרי פסח, שיהיה קשה להשיג. קנינו עכשיו הרבה אוכל לפני פסח, ויש לנו שם אוכל שהוא חמץ. יכולים לשמור על האוכל הזה. בתנאי שסוגרים אותו במקום נפרד, אוכל של שהוא חמץ לא יכול להיות באותו ארון עם אוכל שהוא כשר לפסח. חייב להיות ארון שונה, נפרד. שתיים, שסוגרים אותו. תכף אני אענה לשאלה. ושלוש, לא לשכוח למכור. לא לשכוח למכור. אפשר למכור דרך אתרים באינטרנט, אתרים למכירת חמץ, לעשות את הרבנים שליחים, למכור את החמץ
בשום פנים ואופן, לא לשכוח. אפשר כבר עכשיו להיכנס לאתרים האלה למחירת חמץ, וכבר למכור את החמץ, למסור את כל הפרטים, השם, הכתובת, וכמובן לומר שרוצים לעשות הרבנים שליחים למכור את החמץ, אין בעיה. עכשיו, השנה לא בטוח שכנראה תהיה הכשרת כלים כמו שנוהגים כל שנה ושנה. כל שנה ושנה יש הכשרת כלים בחוץ. המועצה הדתית מארגנת את זה, אבל עכשיו כבר לא. איך אנחנו נכשיר גביעים, סכומים? אנחנו ניקח סיר גדול, ואנחנו נשים בסיר הגדול, נשים את הסכומים, את הגביעים, נרתיח את המים, ובצורה כזאת, כשהמים רותחים, אנחנו שופכים את המים החמים האלה, ושוטפים במים קרים, ושלום על ישראל. כל כלי שאני רוצה להכשיר לפסח, רצוי לא להשתמש 24 שעות בחמץ. אם כבר אני מכשיר את הכלי אחרי איסור חמץ, כלומר ביום רביעי הבא, אחרי שכבר יש איסור חמץ, כן? אז אני חייב, אסור לי באמת להכשיר אותם עם לא כלים שכבר עברו עליהם 24 שעות. אז להשתדל ולהקפיד לא להכשיר כלים כשאני השתמשתי בהם בחמץ ב-24 שעות האחרונות. אלה כללי ההכשרה שבעזרת השם בשיעור הבא בהלכות פסח אנחנו נעסוק בבדיקת חמץ, שבדיקת חמץ זה יום רביעי הבא, לא הזה, הבא, ואנחנו נעסוק בביטול חמץ, והשנה הרי לא ייתנו לאנשים לצאת, לשרוף את החמץ בחוץ ביחד, אז נדבר על מה עושים אם אנחנו לא יכולים לצאת ביחד לשרוף את החמץ. אפשרות ראשונה, כמובן שכל אחד ישרוף בפינה שלו, או אפשרויות אחרות, אלה דברים שבעזרת השם נדבר עליהם, בשיעור ההלכה הבא, ובינתיים אני מברך את כולם ביום טוב, בשורות טובות, בבריאות, ישועות ונחמות, אמן, כן יהי רצון.